בוקר טוב. זה מהבית. אמרתי בכניסה לתאופיק. יש פה פח? שאלתי שאלה. יש פה פח? לא. אני רואה פה פח. פח אישי. פח אישי? Mm-hmm. מה אישי בפח? מה זה בקבוק מים? את שותה מהפח? לא, אמנון, לא כולם עם כמוך, אני לא שותה מהפח, ועדיין אני לא חולקת את הפח שלי עם זבל של אנשים זרים. אה, כן? Mm-hmm. ומה? ככה כן. בדיוק. אתה לא מבין עברית? אני מבין עברית, לא, אבל את לא תגידי. אתה רואה שאני במצב. את אני במצב? אני מבקש לך אוקיי. שלא. אז אני... הלו, אז חבוב, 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 אתה מוכן בבקשה להירגע? לא, חבוב. אני לא מוכן להירגע. אז אני מציע לך להירגע. הוא מציע! יועצנו לענייני להירגע, ואם לא בא לי להירגע, מה תעשה לי? מה אני מה אמרת לו? מה שצריך להגיד לך בראשים כמוהו. תאמיני לי, אם אני לא מאחר להופעה, אני גם מחלה על אותה צורה. איך אני אוהב את המילה הזאת? מחלה. חווה. איציק.